מה קורה שום שמות, כאן שון, ותגידו שלום לאופיר. מה קורה? סליחה על הרעש המתקרב. אוקיי. לא, לא, לא אתה. זה היה אופיר? הוא משחק איתי זינוברס היום? כן. אדם, רגיל, פשוט לחלוטין. התקשרתי אליו לפני 4 דקות וביקשתי ממנו לעשות את זה. ואני הסכמתי בגלל שאני יכול. אוקיי. כמה בערך אתה רוצה שהסרטון הזה יהיה באורך? לא משנה לי. כמה לדעתך אם אתה היית נגיד רוצה לצפות בסרטון על זינוברס? נגיד לי זה לא משנה. מה יותר מזה? לא, קצר מדי. שיהיה. לרוב הסרטונים שלי גם ככה נעצרים בסביבות ה-33 דקות. כן, זה הכי קטן מעולם, אה? לא, אבל לא מצליח, משום מה אני אף פעם לא הגעתי ליותר, כאילו... לא, לא, קיבלתי כאלה שישוקים מדי, ברגע זה יפה לי קטעים. שאלה שקראת אותי, מה אתה רוצה לעשות? בזינוברס. בזינוברס. אוקיי. אז אם הסרטון הזה יקבל 10 גולד ללייקים, סתם שתדע יש לי בקושי 100 רשומים, ו... 10 צופים אולי שבאמת צופים בי. אז אם תיתנו, תגיד כמה לייקים. 25. אוקיי. אם הסרטון הזה מקבל 25 לייקים, אני ואופר בונים שחקן חדש לגמרי ומראים לכם את הסיפור. נגיד לי מתחייב, אין בכלל. הוא לא מתחייב, אבל אני אכריח אותו. אם הסרטון הזה יקבל 40 לייקים, גם אופיר יבוא לסרטונים הבאים של זינוברס. שזה הסדרה הזאת שאני מדבר עליה. אני לא נגעתי בזינוברס כבר חודשיים, אז זה הולך להיות חוויה. לא נגעת בזינוברס כבר חודשיים. אתה נגעת בדיוק, אתה לא נגעת במשחק בדיוק אותו זמן, כמוני, אופיר. זה נראה. לא, זה עובדה. מה דעתכם על הסרטון הזה? תנו לייקים אם אתם אוהבים. כמו שאמרתי, 40 לייקים והסרטון הזה, ואני אכריח, אני אצליח להכריח את אופיר לעשות סדרה איתי על זינוברס. 25 לייקים ואני אצור שחקן חדש ואתחיל להראות לכם את כל המשחק ואיך לעבור אותו. אף על פי שזה משחק של... ברגע שאתם קולטים איך משחקים בצורה הבסיסית נגד NPC זה לא יותר מדי, כאילו. אוקיי, אני מחובר? אני מחובר. רק רגע. אוף, כמה זמן לא השתמשתי בשלט. כנאי. אז PvP רנדום? יאללה, כרגיל. כרגיל, כן. נראה לכם חיי היום יום בזנובוס. אבל רגע, יש לי מלא מתנות, כאילו, התחברתי מלא זמן. All the tippy metal. קיבלתי כמות באמת די יפה של טיפי מטל עכשיו. אתה מזמין? לא, אני אתן לך את הכבוד. כן, כבוד. תגיד, מה זה המצב משחק החדש הזה? ואיפה... לא יודע, זה משהו אינפוז. אני יודע מה זה, אני יודע שזה כאילו אתה הופך להיות בוס לכמה זמן בצורה אקראית. אבל... הבנת אותי. טוב. כן, כן, אני עושה... שתף אני לא יכול לעשות עכשיו כי אני בתוך זינוברס. כאילו, אתה רוצה שאני אצא ואיכנס בזמן הקלטה שאני לא יכול לערוך? אין בעיה. תרגיש חופשי. לא תודה. אני עושה חדר. טוב, צריך להם בית. בית. שלוח. ככה אנחנו עושים כל הזמן. טוב, כלום. אני אומר קודם להשתמש בדמויות שלנו, אופר. אופר מנוסה יותר ממני, יש לו כמו 500 שעות יותר ממני במשחק הזה. אבל נצטרך לקנות הרבה זמן, אז אני... והוא שיחק גם במשחק הקודם לסדרה. קיצר, כן. כן, אני לא יודעת בבראד ברגע. רגע, מה? השחקן שלי נראה מוזר. יש
שלושה סטטים נמוכים מאוד, שלושה סטטים גבוהים. מה את לכם? אני מקווה שלא להגיע מפעם. אני די בטוח שלך יש אינטרנט יותר טוב משלי, אז כאילו. כן, כמובן. לא חכם לקחת אותי בתור הורסט. קינג אוף בדראפס, למה תמיד להנקיר ככה שלא יראו מה אנחנו עושים? נו, בעיני הקומבו הזה אף פעם לא עובד. כי זה קומבו, למה ציפית? אמר לך שהיית לי עבוד? אה, זה די בולשיט. וואו, עבר כל כך הדבר מאז שנגעתי בגלל זה. אתה זוכר את הקונטרול, זה הדבר, זה הסיבה. God freaking damn it, אופיר. כן, נתנה ממני. במיוחד בשבילך. אוי, זה כזה בולשיט שאתה מספים את זה פעם פעמיים. אין, אני יודע איך אתה מן, אני יודע עכשיו. כה, צחיקים, באמת. אופיר כזה חרא, יש לו בעצם מהלך מסוים שהוא פשוט משתמש בו למלוא היכולת. יאללה, נמשיך עם זה. אני לא משתמש בו, אבל אני מנסה כמה שפחות, גם כי אני לא טוב בלהשתמש בו וגם כי זה הכי כיף. זה לא כיף ככה, זה ממש לא כיף ככה. הכי כיף זה כשאתה נלחם. אוקיי, זה עכשיו ראים לנו בברורלי בלג'נד. אני מנסה בכוח לא להשתמש, אוי, נייס. אני מנסה בכוח לא להשתמש בברורלי בדרגון בלג'נד. רגע, רנדום או מה? מה? רנדום. רנדום, רנדום, פשוט תעשה רנדום. אוקיי, סבבה, אני חייב. היה לי שלשום מתכונת. באיזה מתכונת? או אתמול, רגע, אתמול היה לי מתכונת. בהיסטוריה, במה היה לי? אני די בטוח שזה היסטוריה. אני כבר, אין לי מושג, אני אורדוס ונלי נלה, זה אותו דבר. השמר לא מדבר עליו. מה? השמר לא מדבר עליו. כן. אתם הולכים להכיר אותו עוד די הרבה. יש לאגים. כן, משתמש בהם לטובתו. קאט פריקין לאגר. אני נשבע לך, אופיר. אל תשבע עכשיו. ניסה את זה לא מפחיר. פלאש! אוקיי. כן, ידעתי שזה יקרה. אתה יודע מה הבעיה שלך? דבר. זה. הצלחתי קצת, אבל אתה בעבר. יש שם שעשתה מלכידן טוב, ובפרטי. אם אני אנחית עליך קומבו, לא באמת. לא, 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 שיט. אוי, זה היה כזה קרוב. טוב, אבל אופיר, נראה לי השתבנו. תראה שכרגע אני נחשב בביב אר ולא שהייתי קודם. אני לא טוב להשתמש בבג'יטה, אז כאילו,
זה לא שאתה נחשב נובל, תחשוב על זה ככה, אני גם ככה הייתי מאוד מאוד קרוב לרמה שלך. לא, לא, אני לא משתמש בפן. גם לא בדדוריה. שיהיה כן, טרנקס. הוא לא טוב, אבל... פעמיים כבר. אין, לא, זה יקרה עוד פעם, זה, אלא בוא. אין, אני אקח את זה כאילו זמן. כמעט מדרה. למה? אתה יודע, זה לא נחמד. סיכוי אתה מחכה שנייה אחת? לא, לא, באמת, מחכה שנייה אחת, אל תרביץ לי. אוקיי. גם לא לעשות את זה. אז חכה שאתה עבד לך, כן. אני אחד לי לך בשדורה. אוקיי. תן לי להתין גם כי עכשיו. באמת, שער את זה שלך, זה כדאי איתי. אתה הכי הכי חלש. אתה גם ככה הולך לנצח. מי בסתם? מוכן? כן. אה, שיש לי סיפי. אה, לא משנה. כן. וכן, זה ספאם. זה לא שאני יודע, אתה מרגיל שלך. לא נכון, אתה ספאמר בחבורה. כן, בטח. כן, גם לא השתמשת בכל מה שיכולת. כן, אני יודע. לא, אין לך קי, לא שמתי לב. התכוונת על מסטמינה. כן, אותו דבר, תכלס. לא, איזה שיפט? אה, נכנס לנו גם... או שזה כן נפגע, זה פעם ראשונה שזה קרה לי. וזה, לא פגע. לא. אה, פעם ראשונה שבקיט לא עבד לי. סוף סוף. אך, אתם יודעים איזה בולשיט? מה? אוקיי, הם ראו את זה בשידור חי, זה היה בולשיט. אוקיי. אני לא ראיתי כלום, ואתה פשוט השתגרת. אבל יש לך לגל. וזה היה מאחורה. לא, לא, זה עבד גאונה. לא, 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 שיט. אה. קיקס בפן. זה לא אופר, זה היה לייגים. גם לא היה לי סי... תקשיב, זה שהצלחתי להגיע למצב שבו הצלחתי להגיע עם קיד טרנקס לעומת סופר סיין 4 וג'יטה. בוא אופר, אתה לא יכול להגיד ש... כן, הייתי בואי בו. בואי, עדיין טיפטיפה. אף פעם לא השתמשתי בקיד גוקו. למה אתה חרה? אתה בטוח שלא בוחר אותם? לא יודע, אשכרה יכול לבחן זה. תגיד, מה דעתך על ה-DLC החדש? נכון, הם חלשים כל כך, הברור לי והגוג'יטה. בעצם. נכון. הם היו צריכים להיות הרבה יותר חזקים. יא, זה יצא לי מהמשחק. יאללה, בואי, אני אעשה לך סושי. ונראה לי ש... אוקיי, הנה, חזרתי, הצלחתי. בהצלחה לעשות... למה זה השתגר רחוק יותר? אה, עשו בך דרייב. לא, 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 לפני, לא חשוב. אה, אוקיי. למה המפה הזאת? תגיד, יש לך סיבה שבחרת במפה הזאת? לא, סתם סיפי רנדום. זה היה אינסטרנט טרנסמישן הכי טוב שעשיתי בחיי. אה, אבל איך זה מזמין למספרה כזה, זה היה מזה פתוח. זה היה מזה פתוח, זה היה מזה פתוח, זה היה מזה פתוח.
למה? בולשיט! והמשחק נתקע. פריז אפ. אבסולוט. לא, לא, זה... כן. למה אתה יודע על המצפה? כי המשחק... נראה לי הוא קרס למשחק. כן, קרס למשחק. זה היה נחמד. כל עוד זה נמשך. כן, קרס. כן, עם הלאגים. מעניין למה הוא קרס. ואלתם בלוק בסטר גנסס. מולי. אז אופיר. כן, שם. לא דיברנו קצת זמן. איך הולך? לא, אבל בואו, אחלה משקפיים. אחלה מה? לא, קיבלתי אחלה משקפיים, בואו קיבלתי אחלה משקפיים. יכול להיות, כן, עבר הרבה, אם לא ידעת. כן, לא, אמרתי, לא נכנסתי הרבה זמן. בא לי את הקוט של גוקו ואתה תיקח את של וג'יטה, אז אני אהיה בכחול ואתה תהיה בירוק. סליחה על הרעש עוד פעם. רגע, לקחת את עצמו. מה? לא, יש הרבה מה אמרת, יותר רבה, הקשבתי. נכון, יש את הקורט של גוקו וווג'יטה, הג'קטים. כן. בא לי, אני את הכחול, אתה את הירוק. אני גוקו, אתה וווג'יטה, כאילו. כן, מי בסטייל, אז כאילו, כן. בוא נקווה שעכשיו המצב יהיה... זה כבר קרס, כאילו? אופיר. המשחק כבר קרס? לא יודע, זה איזה קצר. לא, אני מתכוון שזה הוציא אותך מה זה? כן. הוציאתי בדיוק שלי בדרך כלל אותך. אז אתה רוצה אותו קרב? לא, אני ארחם עליך. הוא קורא רנדום. אני עושה רנדום, כאילו, אני ארחם עליך, לא במי כפה. אני ארחם עליך, בסדר. אתה יודע, קיד גוקו לא דמות חלשה כמו קיד טרנקס. רוצה נעשה זה? איך קוראים? פרלו קוראים? לא פרלו, אבי... איך קוראים? אני תמיד שוכח איך קוראים לכדור הסגול העצום הזה ולקווסטים שלו. אקספרד מישן. נעשה אקספרד מישן של ברורלי, רק אני ואתה. לא יהיה נחמד, בוא נגיד ככה. מה שקורה לו, תהיה חוויה מעניינת. זה, כן, זה יהיה ברורלי עושה לנו וואן שוט ונגמר הסיפור. אופי, נשארנו רק את מסימן אחת ואז השלמתי את כל האצ'מנטס בסקייל של זה למסקור. כן, הכירו את אופיר? הוא נחשב דה פרפקציוניסט, אבל רק למשחקים של דרגון בול. הוא מכור לדרגון בול. אני פשוט קצת קשה לי שלא להיות, כי אין לי... קצת... אני... אוי, וייזמיר, לא. זה לא יותר טוב משחק. אני חייב מה שאני. בעצמי אני לא כל כך נוח לי להשתמש בדמות על סבבה. גם לי לא. גאד פריקין... צריך, אנחנו צריכים לעשות חוק בלי DLC קרקטר. למה? א', כי לי אין את הדמויות האלה, ב', כי הם שבורות. הם שבורים. למה איך זה בעיה? תכלס עם אולטרה אינסטינקט גוקו ספציפית, אני באמת לא רואה בעיה, אבל אתה יודע. וואו וואו. הגרב נראית כל כך טוב בגלל האורה של גוקו. למה אני מצליח לעשות לך דמג' עם זה? עם הכי בלאסט. לא, הכוונה היא, אתה אמור להצליח להתחמק. כן, אבל אני מזלב כל הזמן. קאט. לא נגעת בזה, הרבה זמן זה... תוציא את גוקו מבק. לא יכול להיות שזה פשוט בגלל שאני מתפח לך את התחת. כן, שמתי לב. אתה מכסח לי את התחת כי לא נלחמתי נגד אולטרה אינסטינקט גוקו הרבה זמן, אתה כבר מודע לזה שדי קשה לי להילחם נגד אולטרה אינסטינקט גוקו. תכלס, לא היה לך פרק זה עוזר. כן, פריקל.
נו באמת. אוקיי, די, אז תראה לי פתאום לב לזה. לא קרה. לא, בכלל לא. אה, בכלל. וזה לא פגע, אני יודע. אה, שפתי, שפתי. עושה, אתה יודע כמה דרבים? אה, ראשית. לא, אני לא רוצה כמה דרבים. אל תדע, אתה כנראה אותם מציב מבדח. מה אתה רוצה? זה הדרך הכי טובה להתמודד נגדך כשאתה משתמש באולטרה אינסטינקט גוקו, כי אתה זז ומנסה להרביץ טיפ טיפונת יותר מדי איתו. מצד שני אני משווה אותך לגיא. 100 לייקים! כן, זה קצת מוגזם, אבל 100 לייקים אתם רוצים להכיר את גיא ביוטיוב. תאמין לי את אני לא הולך להילחם נגדו. אני לא הולך להילחם נגדו ביוטיוב, זה פשוט השפלה, הוא מורח איתי את הרצפה. הוא מורח עם שקל ברצפה. כן, הוא קורא לו ביחד במוח. תגיד, אתה בחרת בוחות? שמתי לב שכשאתה עושה בלוק, הוא לא באמת נראה כאילו עושה בלוק. באמת, אך תיבוא קצית, למה ציפית? לא ציפיתי לכלום, אני אמרתי. לא, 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 לא. נו באמת. שכחתי איזה מהלכים גרועים יש לו. אה, שיט, לא. אה, שיט, זה אתה, אתה רבה קצת. נכון, כאילו כל כך כזה. שינדיו נני גאד פריקין אה אוקיי אה נו באמת יאללה חפי חבי כוח אני לא באמת אכפת לי מזה אתה מודע לזה אה כסף למה הפנתי את זה בכלל לא זה כן היה חכם להפעיל את זה זה פשוט לא עבד לך זה הזמן הנכון להפעיל כזה דבר, הבנת? אה, נו באמת. אוקיי, זה היה מטומטם מצידי לעשות את כל מה שעשיתי עד עכשיו. בזה אתה צודק. אבל זה קצת מאוד מבלבל ששנינו ככה. בולשיט. לא יודע. גם זה היה בולשיט. אה, גאד אמת. אתה רציני כאילו? כן. אוי, כל כך קרוב. אני נשבע שלפני שתי קומבויים שעשית, אני לא הבנתי שזה אתה, זה כל כך כזה... זה קרה לי גם... זה פשוט מעצבן. עכשיו אני מעריך את כל המשחקים שעושים שהצבע של היריב ייראה שונה חוץ מלג'נד, ללג'נד אין שום סיבה לעשות את זה זה די ברור מה שלך ומה של היריב או, נייס לא השתמשתי בו הרבה מאוד זמן אני לא נוגע בשלט אל תדאג, אני אנסה להבעיט את הדרייבים שלי. כן, אני אקנח לי שלושה עם הדמות הזאת. אני באמת מגביל אותך לשלושה עם הדמות הזאת, לא אכפת לי.
טוב, אתה מבין אותי, אבל אתה לא יודע שאני מתנחם באחורי המסך. זה שזה קיבלס זה מאוד מעצבן. דור זה לשחק מהר או לא לשחק בכלל? אה, זה ככה עם בוא, אבל אתה יודע. אז תגידו, מה דעתכם? מי משחק יותר טוב? החבר הקטן הזה שמספים את אותו מהלך שוב ושוב, או אני? אוקיי. עם המהלך הספציפי הזה אתה מספים. זה וגרם. זה שתי מהלכים שיש לך קטע איתם. לא באמת. תחתן, סוף סוף עשית גרם נורמלי. מה זאת אומרת סוף סוף עשיתי גרם נורמלי? מה עכשיו הפעם? הגרם נתקעים יבשים עד עכשיו, סוף סוף יש לי בספייס. אה, כאילו במהלך קומבו או משהו בסגנון? טוב, פחות או יותר. אוי, נו, זה היה כל כך קרוב. כן, בטח. אה, לא, למה נכנסתי לזה, אלוהים? אה, לא, זה לא היה לך באמת ברירה, בוא נגיד ככה. צינק! Too late to apologize, it's too late. אוקיי, עכשיו זה היה חכם להשתמש בזה. אוי ביי. לא! נצלתי! לא! לא! Oh my god! וואו, לא, נראה לי יש לי את האפקט הזה. האפקט שכשאני לא משחק הרבה זמן אני נהיה יותר טוב במשהו. אז האפקט הזה עבר. זה אשליה. זה לא אשליה. זה באמת לא אשליה, תאמין לי. אמרו לי את זה, כאילו, אני לא המצאתי את האפקט הזה. מישהו ששיחק נגדי באיזה משחק, אני אפילו לא זוכר איזה משחק, אמר לי ש... וואו, נהיית ממש יותר טוב, שיחקת? ואני לא נגעתי במשחק. אותו משחק ספציפי, אני אפילו לא זוכר. יודע מה? עכשיו אני כן בוחר משהו. משהו שאני מאוד לא אוהב בו. בחרתי את ברולי. אתה גם ככה היית מצחק, אני מאוד גרוע עם ברולי. וזה אני פשוט תלמד לשחק בשיטה המחורבנת בשבילך. כן, אני הבנתי. בשבילי זה טוב. באמת? זה לא באמת יעבוד לך. אתה יודע, אני סוג של דבר למדתי איך מתמודדים נגד זה. דפאק! אוקיי, אוקיי, טאץ' דיס. המהלך הזה לוקח לו כל כך הרבה זמן. אני יודע, אני יודע לך רגע להחליט. אתה קולט את זה? אני כדי נחמד ומתחשב. כן, בטח. טה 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 זה כיף להסביר את זה. במיוחד שזה מלך. כן, אני כל כך טוב. לי אין ברירה אלא להספים את זה. ולי באמת אין ברירה לעומתך. קיר בלתי נראה.
אה נכון, יש לי סופר ארמור. אם ברור לי כאילו. לא הייתי צריך להגיד לך את זה, ואז הייתי מצליח למצוא, שמת לב? לא, לא הייתי. אתם רואים? ככה נראה צ'יטר. זה לא צ'יטר. כי דווקא כשהשתמשתי בדמות השנייה שאני הכי גרוע איתה, בחרת את הדמות שאתה שהכי כאילו overpowered בשבילך. אני לא רואה שיש שום דבר שבסדר, זה בסדר. יאללה, פעם אני גם בחור, בא לי כבר לבחור את דמות. תפסיק לבחור. לבחור את הדמות שכסחוק הכי טוב. זה לא דמות שתכסח אותי הכי טוב, זה פשוט דמות שבורה. אתה מנצח לנצח את גיא איתה. זה לא חוכמה. זה שאני מנצח את גיא, זה הפוך אותי לא משהו. לא, לא, זה רק עם הדמות הזאת. פפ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 פ
יאללה, בואי אני מפתח שיטה נגדה. אוקיי? פשוט לא. צריך עכשיו לקלוע אותה בתוך קום. כזה בולשיט! איך הצלחת לעשות את זה? רגע. היית ברדיוס. אה, יש לו איזה רדיוס. נו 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 נו! הצלחתי. סנטימטר, אתה ראית את זה? סנטימטר אחד מלעשות לך סטה מן הבריק? זה כזה בולשיט. לא, לא איפה שווה אותי, אני מספיק בך. זה כזה בולשיט. יאללה, בוא נעשה את כאן מקרבות אחרונים, ואז אני... רוצה שאני אבחר גם? כן. בסדר. יאללה, בוא נעשה את כאן שלושה קרבות אחרונים, אבל עם בחירה. בוא נראה את מי אני אבחר הפעם כדי לקפח את שם בצורה ברוטלית ומהנה. אוקיי, אל תדאג. כן, כשאתה משתמש ב-DLC שבור. כי 99% מה-DLC הם שבורים נון בן, כאילו למי שלא יודע. אם לא טועה רק ה-DLC השני או הראשון לא שבורים. אוי, אבל זה כל כך יפה. אני יודע. אחרי הכל, פיקס רולז. שאתה יכול לא להספים דברים כאלה? לא. על כל אחד שאתה תעשה לי, אני אנסה לעשות לך אחת. אז כאילו, תחשוב. די עם זה! אתה בא אליי! זה לא עובד, אתה לא עובד. אבל זה כן! אם תוכל לצאת, אני אשמח. אוי, נו בן. אוי. באמת, למה נפלית לעשות בכאן heavy? כי המשחק החליט שהוא רוצה לעשות לי משהו אחר במקום מה שאני רוצה. כן, אוי, אני איתך. טאדה! נו, באמת! נכון, נכון זה מעצבן? בדה בין בדה בום! המהלך הזה היה עושה הרבה יותר מזה, אבל זה בולשיט. אופיר, אתה יודע שזה בולשיט. אין לי את הדמויות האלה לנסות בעצמי, אז כאילו...
עוד שתי קרבות. ולמי, גיא פשוט מקטח ממעלה. טוב, זמן לשחק ברצינות. אם ככה זה טוב שאמרת לי, כי אני גם אתחיל. לא, אתה לא משחק ברצינות בגלל שאתה עם דמויות שבורות. אני כאילו הולך לשחק עם נגד הדמויות השבורות שלך. יאללה, אני אשחק עם... לא אחר, מאשר... מיסטר אלדנדה. זה לא הרבה יותר טוב מאשר הרוזי. כן, אבל אותו יותר קל, אותו קצת יותר קל לעשות קאונטר. לא, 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 למה זה לא עובד? בכל אין שאלה בו. לא! הפנתי את הלא נכון. שייב איתו. לא, הכל, זה לא שלך. זה לא יכול, באמצע. זה שלך? כן. לא עושה, תתן לי, לא כך. לא. לא, מה זה? זה שלי, זה לא יודע לך. חצי. לא, אל תן לי, מקדם את זה. היי, אבא, תודה רבה, באמצע מסחרת. יואי, לא, שם, תעריים וברקע. מה לעשות? לא, תעריים ברקע עם כל האחרות שאני עולה עכשיו. כן, לא, זה בסדר, זה לא כזה גרור. גרף זה הדבר הכי שבור במשחק, תסכים איתי. לא, לא מסכים, אני אוהב גרבים. זה שאתה אוהב את זה לא אומר שזה לא שבור. ניצחתי. ועוד ברקע או לא? טוב, נראה לי שזהו. מתי? במידלס, שאתה ביקשת כאן לבד לך? מתי? זה לא קרה לבד. אתה מבקש שאני נותן לך, לא רבה ואני עדיין נותן לך. לא יודע באמצע. טוב, אתה יכול לקחת זה באמצע, אתה יודע. שלא תחלב איתו. בהצלחה עם זה, אופיר. אני יודע, תודה. אני צריך לשרוד. טוב, אז דמויות. בסדר? עוד פעם עם הדמויות. אוקיי. רק רגע, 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 רגע. אתה כזה עם תחתונים. נכון, יש הכי מעצבנים פה? כן, היי. לא מביא את הכריך. מה? אני הולך לקבל וואן שוט. לא, אם תצטרך לשרוד קצת, כי אני כנראה אשחק איתי עליך. כנראה אתה מה? מה שקראתי, פאק. אוי נכון, עשיתי בכל אבל, יש לי סיכוי. תקור עם יד אחת, אני רק אומר. איתם הפסידו את הדבוע רצח. אבל אני לא עם הדבר שלי, אז כאילו, זה לא באמת דמות שלי. תראה כמה סטמינה יש לי. סטמינה, עזוב. אתה בלתי נראה. לא, רגע. התפתק לי השבת. אתה... לאגים, והרבה. רגע. יש לי לאגים. אוקיי, הפעם הראשונה לי מהרבה שנים, אני אשכרה עכשיו עם מקרד כי התפתק לי השבת ואני ככה להחזיר אותה. אה, שיהיה.
אין לי מושג איפה המהלכים פה. אתה לא צריך מהלכים. אני לא צריך, לא, אני ליטרלי לא יודע מה אני עושה עכשיו. אני לא יודע מה אני עושה עכשיו. אני לא זוכר מה אני צריך לעשות אפילו. בהתחשב בזה שאני עם דמות שאין לה סטמינה בכלל, כמה שמורה אתה יודעת לך? מה? בהתחשב בזה שבאמצע הקרב התנתק לי השלט יותר, לא? לא, זה לא באמת משהו שצריך להתחשב בו. זה הייתה בדיחה דרך אגב. לא, תמתי לב. רגע, כמה ברים של סטמינה אתה צריך כדי להפעיל את האנדר דפבים? ארבע. ניצחתי עם ה-Human Race. בכל מקרה זה היה כל הפעם, אנחנו נתראה בסרטון הבא. מקווה שנהנתם. ויאללה ביי.